יום כיפור. זוכרים את היום הזה? לפני רגע היה בפתחנו, וכבר אצלו ורצלו הזמן, ועוד מעט אנחנו מדליקים לראות חנוכה, ועוד רגע אוכלים מצה ומרור, ועוד שנייה בונים סוכה עוד פעם. וכן על זה הדרך, אנחנו, החיים שלנו עפים כמו טיל, כי גז חיש ונעופה. ביום כיפור יש לנו שני שעירים, שעיר אחד לשם, שעיר אחד לעזאזל. והגמרא המשנה אומרת ששני השעירים הללו צריכים להיות שווים במראה, שווים בקומה, שווים בממון, קנו אותם באותו מחיר, שווים במראה, אותו צורה, אותו גובה, אותו גובה, אותו... אין שום הפרש והבדל ביניהם. שני אחים דומים, הכל. רבותיי, יכולים להיות בעולם שניים שווים במראה, אולי אפילו תאומים, דומים. רבותיי, זה הלך, תראו את השעיר שהולך לעזאזל, מבסוט, לוקח אותו האיש ביום כיפור שכולם צעים, לוקח אותו לטיול. זה כן, את ההוא אחי נתקע שם בבית המדרש איפה כל הדוסים. אלא, אני הולך לטייל. לאן אתה הולך? טייל! עד מתי? עד שנגיע לאר קשה ואז, ומשם יזרקו אותו מלמעלה ועד למטה, ואינו מגיע לתחתית הארץ שנעשה איברים איברים. מתרסק. לעומתו אחיו, נמצא שם בבית המדרש, בבית המקדש, ומכניסים אותו למקום הגבוה ביותר, לפני ולפנים, ועושים שם את ההזעות הנפלאות שאי אפשר לתאר ביום הכיפורים. שני אחים גדלו באותו בית. אתם מתארים לעצמכם שיעקב ועשיו הם אחים? איזה גודל של איש יעקב אי אפשר לתאר, ואיזה גודל של איש עשיו. רק זה בצד הזה וזה בצד השני. הוא רב והוא רב. הוא רב, תלמיד חכם גדול, והוא רב עם כל העולם. שניהם רבנים. הוא רב והוא רב. אתם מבינים על מה אני מדבר? לעשיו היה אח שקראו לו יעקב. לעשיו היה אבא שנעקד על גבי המזבח שקראו לו יצחק. לעשיו הייתה אמא שקראו לה רבקה, שהייתה נביאה, ויאמר השם לה שני גויים בבטנך. לעשיו היה סבא שקראו לו אברהם אבינו, וסבתא שקראו לה שרה אמנו, שאברהם היה תפל לשרה בנביאות. לעשיו היו אחיינים 12 שבטיה. אבל עשיו נשאר עשיו. זה לא דיבר אליו, זה לא נגע לו, וכשדיברו איתו כבר על משהו גדול, ויוכל ויש דויקום, איזה שר, בכורה, איזה בכורה, תגיד לי, מה אתה משוגע? מה אתה עושה, עשיתי דוס, לקחתי לבית מקדש, תן לי לטייל, תן לי ליהנות, איש יודע ציד, איש שדה, מסתובב, משוט בארץ ומתהלך בה,